כהן אסתר ואני מקריית שמונה, ואתמול התבשרתי שהיום יגיעו המתנדבים, מאוד שמחתי, וקיבלתי קבוצה של ילדים פשוט לתפארת מדינת ישראל. איזה ילדים, איזה חינוך, איזה ערכים, כמה עזרה לזולת, כמה הם רצו לעשות לי פסח היום בבית. רק אני עצרתי אותם, אמרתי, אני רוצה רק חלונות. ואני רוצה להגיד להם, אשרי יולדתם. באמת, ילדים משכמם ומעלה אחד, עבדו מהלב והנשמה, בכל דבר, תודה, מה את רוצה, מה נוסיף, מה ננקה. אני ממש רוצה להודות גם לרב שלהם, איך קוראים לו? הרב יצחק, שהוא גם בא וביקר אותם וראה שהכל בסדר, הרב אחראי, ומאוד נהניתי להיות במחיצתם היום, ובעיקר העזרה שקיבלתי מהם, זה לא מובן מאליו. תודה לעם ישראל, תודה לקדוש ברוך הוא שזיכני בקבוצת ילדים מדהימה. אז שוב תודה לכל העוסקים במלאכה.